צריך אותו אני לא יודע. הוא עולה $100 מיליון, שזה אומר שאתה כאילו טס על משהו כמו 20,000 פרארי. אבל זה גם נראה כיף לחסות. נראה כיף, אבל כל החימוש שלו בפנים כדי שהוא יהיה חמקן. לא יודע למה צריך את זה. אני צריך לקנות מלא מזל"טים קטנים כאלה, קוואדקופטרים ב1,000 שקל באלי אקספרס. זה יעצור אולי את הטרור. על כל מזל"ט כזה ישימו ספרי גז מדמיע להבריח אנשים, או שוקר חשמלי, או לא יודע, או פצצה, או סתם אתה יודע, מכונת ירייה, זה הכי טוב. אז אתה יכול להיכנס בתוך בתים, בתוך זה. אפשר להוציא $100 מיליון על כל מטוס, והם קונים 50, זה לא תחשוב.